יוסף יצחק בני. עננים כבדים מכסים את שמי רוסיה. ממשלה שמדכאת את הדת היהודית עתידה להגיע לקיצה. בסופו של דבר, הקל יעניש אותם. אך עד לאותו היום, אנו נסבול קשות מרשעותם הזדונית ומעלילותיהם. יוסף יצחק, אתה חייב להקריב את חייך למען חיזוק התורה והיהדות. במשך 70 שנה אסרו שלטונות ברית המועצות כל התארגנות דתית. יהודים שדבקו בדת אבותיהם נרדפו ועונו. תחת השלטון הקומוניסטי, במדינה שמגבולה האחד לגבולה הנגדי שוררים 11 אזורי זמן, במדינה שחייתה בה האוכלוסייה היהודית הגדולה במספרה בעולם, אלפי בתי כנסת, בתי ספר ומקוואות נסגרו. יהודים נעקרו בכוח ממורשת אבותם. בהנהגתו של הרבי, קמה מחתרת מאורגנת שכללה מאות חדרים, ישיבות ומקוואות. חבריה, אנשים ונשים מסורים, הצליחו לשמר את ניצוץ היהדות במאות ערים ועיירות בכל רחבי המדינה. הקומוניסטים נלחמו, הם הגלו ועינו את הרבי ואת פעיליו. לעתים קרובות, תוך ימים, מקוואות חדשים נסתמו במלט. לאנשי המחתרת היו מגיעים דיווחים על עוד מלמד שהוא עמד לפני כיתת היורים ועל קבוצה של תלמידים רכים בשנים שנשלחו לסיביר. אבל תמיד נמצא עוד חסיד שהיה מוכן להיכנס לנעליו. במהלך 70 שנות הקומוניזם נרצחו מאות פעילי מחתרת חסידיים. אלפים נוספים נאסרו ונשלחו לסיביר לשנים של עבודת פרך. ב-1950, ביותו בגיל 48, רבי מנחם מנדל שניאורסון עלה לחס נשיאות חב"ד ומיד פתח בהגברת המאמץ להפצת היהדות ברוסיה הסובייטית. לא עבר יום שהרבי לא נאבק בו למען יהודי רוסיה. הרבי עמל ללא לאות לרווחתם הפיזי והרוחני של יהודי ברית המועצות. הוא שלח זוגות שלוחים במסווה של תיירים שעוררו במחתרת כוח ונחישות להמשך מאבקם. ייתכן שיותר מכל דבר אחר, המסר שהביאו השלוחים ליהודי רוסיה היה שיש מישהו מעברו של מסך הברזל שזוכר אותם ואכפת לו מהם. מישהו שלא ישן ולא ימצא מרגוע לנפשו עד שישוחררו עם האסרם הרוחני והגשמי. Как он хочет, и те, которые мешают этому, они криминальники и нарушают советские законы, и их нужно снять их постов. ובפרשת נוח, לאחר המבול, אותה יונה שנשלחת על ידי נוח לבדוק הקלו המים, חוזרת עם ענף עץ הזית. עכשיו לתופעה חדשה, ישראלים ותיקים ויהודים בעולם, קצת בני 70-80, שלא עברו ברית מילה מסיבה כלשהי, מבקשים לעשות זאת עכשיו. ארגון ברית יוסף יצחק, המטפל בכך, מוסר על יותר מ-20,000 פניות מישראל ומרחבי תבל. אורי רווח. עכשיו זה לא רק עולים חדשים שעושים את זה. הביקוש לברית מילה מגיע גם מצד ישראלים ותיקים, בגיל 60, 70 ואפילו 80. וציוונו להיכנס בבריתו של אברהם, אבינו. ארגון ברית יוסף יצחק משגר את מועליו בהתנדבות לכל מקום. מערי ההימלאיה והודו במזרח, ועד ליל הגומרה שליד מרוקו במערב. הנה יוחאי גוטמן, בן 83 מקיבוץ דוברה, שעבר לפני שנתיים ברית מילה. הוריו לא עשו לו ברית מסיבות רפואיות, גוטמן התעורר אחרי שיחה אקראית עם אחת מחברות הקיבוץ. אמא שלך פחדה? כן. היא לא רצתה להסתכן, ואביך נראה להסכים לזה. בגיל 40 חשב גוטמן לעשות את הברית, אבל לא מצא את הכתובת הנכונה. לאחר חלפו השנים, והחלום כך נראה, הלך והתרחק. מה קרה פתאום שבגיל 40 אתה חושב?
רציתי לראות יהודי שלם. הרגשתי לא בנוח. פה, במשק, פניתי לרופא החדשה את התמד דתו על זה שאני רוצה לעשות ברית מילה. אז הוא אמר לי, בשבילה ובשבילך זה במסגרת ההסתדרות זה לא בא בחשבון. הנושא עולה מחדש באחד הימים בשיחה עם המטפלת שושנה, חברת הקיבוץ. אמר לי, את יודעת שגם אני לא עשיתי ברית. טוב, אמרתי, טוב, אני עשיתי דרך הרב ויצמן, רב של הפעולה. אני ככה בעלה תשובה בדרך. ואז הוא אמר לי שיש, כן, יש מקום כזה בירושלים שדואגים לאנשים מבוגרים שלא עשו ברית. ואמרתי לי בלבי, זה משהו דמיוני, זה נראה לי משהו... יכול להיות דבר כזה. זה לא היה משהו דמיוני. ארגון ברית יוסף יצחק עשה 22 אלף בריתות. רובה דרובה מאלה שדיברנו איתם, שרוצים לבוא לעשות ברית מילה, אמרו למה מעכב אותם, זה הפחד. אבל ברגע שמתברר להם שזה סך הכל מדובר על תהליך מאוד קצר, ושאין אחריו שום כאבים, אז זה מביא אותם לעשות את הברית מילה. בארגון ממתינים לאלפים, שעל פי מידע שבידם עדיין. לא נימוד. למה ברית מילה? למה? אני יהודי. למה עד עכשיו? עד גיל 65? לא, 64. ארבע. אבל באוקראינה, איפה אני מקודם גרים. שם זה אסור. צילומים מחלק קטן מהמקומות הרבים וחלקם החדשים בעולם שהארגון בעזרת השם יתברך, ביצע השנה ריתות מילה. יהודי אחד רוצה לעשות ברית מילה בסיביר, הולכים ועושים את הברית מילה. לוקחים חשבון שעושים 200-300 בריתות בחודש, עניין של הרבה כסף. השפע שיורד לעולם, והשפע יורד לכל יהודי בפרט, לכל יהודי בעצמו, זה גם כן דרך הברית שהוא עושה, וכמובן, כל יהודי שעוזר בעניין הזה, הוא חלק מהעניין, של ההשפעה של הקדוש ברוך שירד בעולם הזה. כאשר אנחנו מדברים רק על החודשיים פלוס האחרונים של הקיץ האחרון, נעשו למעלה מ-700 בריתות. זה מדובר על ניתוח עם כלים סטריליים. להיכנס בבריתו של אברהם אבינו. אמן. יכול מאוד להיות שאותו רופא, אותו מועל של טס, אז טוב, באותו שבוע יכול להיות בשלוש, ארבע וחמש מדינות שונות, שלא לדבר על בתוך אותה מדינה, יכול להיות שש, שבע ערים שונות, וזה לא יאומן פשוט איך הכסף שהצוות עובדים, שפשוט לא אוכל.